אז ככתוב בגמרא, פסחים סמכת, אמר בלעזר, הכל מודיעים בעצרת, לבעינה נמי לכם. מה הייתה אמר? יום שניתנה בו תורה הוא. כלומר, יש מחלוקת בקשר לכל החגים, האם צריך להקדיש אותם לחלוטין לעבודת השם, כלומר, תפילות, לימוד תורה וכו', או מותר גם ליהנות, לאכול, לשתות וכו'. מחלוקת. אבל לגבי שבועות, אין מחלוקת. כלומר, כולם מודיעים שצריך גם ליהנות, גם לאכול ולשתות וכו'. עכשיו, מה הנימוק? יום שניתן בו תורה. זאת אומרת, מה ההיגיון? היית אומר, יום שניתן בו תורה, אז שילמדו רק תורה. הגמרא אומרת בדיוק להיפך. דווקא בשבועות אפשר ליהנות, הנאות חומריות, גופניות, כי זה היום שניתנה בו תורה. אני דורש הסבר, נכון? זה מה שהולך להסביר. המוסר העליון של היחיד, זהו מוסרו של הכלל כולו. כלומר, מה שאנחנו נבין ביחס לאדם הפרטי, מכאן נעשה השלכה לגבי האומה כולה. אם הכל מודים בעצרת דבעינה נמי לכן, מפני שיום שניתנה בו תורה הוא, שומעים אנו מזה, מה הן ההרגשות הקדושות שעל ידי היום הקדוש, יום שניתנה בו תורה, צריכות הן להתרשם בנפשותנו ביחס לכלל כולו. זאת אומרת, כשאנחנו נבין את הנימוק הזה, בינתיים הוא לא הסביר אותו, למה דווקא בגלל שזה יום שניתנה בו תורה, צריך כן לתת מקום להנאות הגופניות, ברגע שנבין את זה, נוכל להשליך לגבי החומריות של האומה. עליכם, כלומר מה שנוגע להנאות שלכם הגופניות. עליכם של היחיד, היא כטיפה אחת בתוך הים הגדול של הכלל. כלומר, מה כבר אדם יחיד צריך? אוכל טוב, נכון? שתייה טובה, הנאות. אבל מה אומה צריכה מבחינה חומרית? צריכה פיתוח, מחקר, טכנולוגיה, חקלנות, צבא, פוליטיקה. זה פי מיליארד יותר גדול מבחינת העיסוק החומרי מאשר האדם הפרטי. זה מה שמסביר. הלחם של היחיד היא כטיפה אחת בתוך הים הגדול של הכלל. על כן צריכים אנחנו בעצרת לקלוט את המחשב של הלחם הכללי, של הלחם של כלל ישראל. טוב, אחרי ההקדמה הזו, עכשיו הוא יסביר מה הנימוק הזה של הגמרא. מפני מה? הטעם שהוא יום שניתנה בו תורה, מחייב הוא להודות דבעינן נמי לכם. זו השאלה ששאלנו, מה זה קשור? לכאורה היינו מצפים בדיוק להפך, אם זה יום שניתנה בו תורה, אז שיתעסקו רק בתורה ושבועות. יותר מימים קדושים אחרים, פסח, סוכות, מפני שמן התורה הקדושה הגדולה והרחבה, תורת השם, שהוא השם צור כל העולמים, כלומר בורא כל העולמות, אנו יודעים איך לקדש את הלחם, ואיך להבין שגם הלחם באמת אינו לכם נבדל, אלא לשם הוא. כלומר, לו לתורה, אז אחת ושתיים. או שהיינו חושבים שצריך לתת דרור לכל הצרכים הגופניים שלנו, ללא הכוונתה של תורה, או קיצוניות הפוכה. היינו אומרים, כמו כל הדתות, שאין מקום בכלל לחומר. ככה טוענות הדתות, הנצרות, האסלאם וכו', דבקים בשם, רק ברוח. באה התורה, והיא חידשה לנו שדבקים בשם בכל, וברור, כי הוא צור כל העולמים. הוא לא בורא רק הרוחניות, הוא בורא כל העולמים. הנשמה לך והגוף פעולך.
צורה שאין דומה לך. אז אם הקדוש ברוך הוא בורא כל העולמים, אנחנו צריכים להידבק בשם בכל העולמים, גם בצדים החומריים, גם בצדים הרוחניים. עכשיו, לולא התורה, לא היינו יודעים איך לאכול את החומר. או שהיינו מתפרקים באופן טוטלי, ומפתחים כל מיני אדיקשן, אנחנו אומרים איזה, התמכרויות לחומר, או שבכלל לא היינו נוגעים בחומר. באה התורה ולימדה אותנו שכן אנחנו נוגעים בחומר, וגם מקדשים את החומר. כלומר, אפשר לעבוד את השם עם החומר. עוד פעם, תסתכלו במינים. מפני מה הטעם שהוא יום שניתנה בו תורה, מחייב הוא להודות דבעין הנמי לכם יותר ממקדושים אחרים? מפני שמן התורה הקדושה, הגדולה ורחבה, תורת השם, צורך כל העולמים, אנו יודעים איך לקדש את הלכם, ואיך להבין שגם הלכם, באמת אינו לכם נבדל, אלא לשם הוא. זה לא שהקדוש ברוך הוא מלך השמיים, ואנחנו מלכי הארץ. הקדוש ברוך הוא מלך מלכי המלכים בשמיים ובארץ. הכל שייך לריבונו של עולם. עכשיו, לולא התורה שניתנה לנו, אם לא ההוא יום הדקה גרים, כלומר, וב וסיוון שהוא גרם את מתן התורה, היה באמת עליכם נפרד מעל השם, פירוד תהומי, ואז היינו חיים בפיצול. כמו כל הדתות האחרות שאומרים, תנו לקיסר של הקיסר, תנו לאלוהים של האלוקים, כלומר, את האלוקים אנחנו פוגשים רק בשמיים, רק ברוחניות, ואנחנו מתנזרים לחלוטין בכל ענייני החומר, אם רוצים לדבק בשם. ככה תורנות הדתות הצמאות, יום הנצרות ודומיהם. אבל, בא היום הגדול, היום שניתנה בו תורה, והעביר אותנו מעל לגבולי הפירודים הללו. כלומר, עם ישראל שונא שניות, שונא פירוד. עם ישראל מכריז כל הזמן, שמע ישראל, השם אלוקנו, השם אחד. יחידו של עולם, שהוא אדון כל המעשים, ואין שתי רשויות חלילה. הוא גם אלוהי הרוח, גם אלוהי החומר. ובאמת, כמעט קיצד, מלך שלם, אנחנו עסקים בירושלים, שהוא פגש את אברהם אבינו, הוא נתן לו את השרביט של הנהגת העולם. למה? כי אתה מדבר על אלוקים חדש, קונה שמיים וארץ. אני מכיר אלוקים שהוא רק קונה שמיים. זה כל הכמרים, כל הכהנים שהיו עד הופעת אברהם אבינו, מכירים את האלוקי רק ברוח. החומר זה תחת שליטת השטן. ופה אתה בא עם גישה חדשנית לחלוטין, קונה שמיים וארץ. אז אם כן, אתה יכול עכשיו לנהל את הכל. קח את השרביט, וכאן הולך אתה תנהל את ההיסטוריה. בסדר? זאת המהפכה הישראלית. אז בא היום הגדול, היום שניתנה בו תורה, והעביר אותנו מעל לגבולי הפירודים הללו. ויודעים אנו ממקורה של תורה, דווקא דבעינן נמי לכם. ולו לתורה, לא היינו יודעים שצריכים גם את הלכם. כלומר, את הצרכים הגופניים שלכם. טוב, זה הבנו עכשיו ברמת הפרט, למה בשבועות לא עוסקים רק בלימוד תורה או בתפילות, אלא גם אוכלים. עכשיו, יש משהו שחוזר הרבה פעמים בספר הזה, שנקרא מאמרי הראייה. יש לו פה טקטיקה, דידקטיק כזו. הוא מסביר רעיון ברמת הפרט, שהוא די מוכר, ואם הוא לא כל כך מוכר, הוא די קליט, נגיד, קל להבין אותו. אחרי שהבנת את זה, הוא עושה מה שנקרא אקסטרפולציה. השלכה בנושא אחר. אז אחרי שהבנת עכשיו את העיקרון ביחס לפרט, עכשיו אני אסביר לך איך זה עובד ביחס לכלל, ביחס לאומה כולה. זה מה ש... כן. הוא הסביר למה דווקא כאילו שבועות? כי זה יום שניתן בתורה. הוא הסביר. כאילו... מתי ניתן בתורה? בפסח או בסוכות? בשבועות. דווקא בשבועות צריך לב. כאילו, כי להתורה... כאילו להתורה, לא היינו יודעים איך לאכול את הלחם הזה. או שפתחים התמכרות, או שמתנזרים. באה התורה לימדה אותנו איך לקחת את זה במינון נכון, ויחד עם זה לבנות, להידבק בשם. דווקא לשבועות. כי שבועות ניתן בו תורה. אז רק לשבועות נאמר לכם? לא, תמיד, בסופו של חשבון נפסק שגם בכל החגים
צריך גם חציו לשם, חציו לכם. אבל יש מחלוקת. חלק אומרים רק לכם, חלק אומרים גם לכם וגם לשם. אבל בשבועות אין מחלוקת. כולי אלמא לא פליגי דבעינא נמי לכם. אז למה? מה קרה שדווקא באיזה הם לא חולקים? כי זה יום שנזר בתורה. בסדר? עכשיו, ומהלכם של הפרט, כלומר, הלגיטימציה להתעסק בענייני חומר והנאות הגוף בשבועות, ובאופן כללי, כאילו, לעבוד את השם יחד עם הנאות הגוף, ומהלכם של הפרט, אנו מציצים על הלכם של הכלל כולו, הלכם של כלל ישראל, ואנו מעלים אותו, מקדשים אותו, ומאחדים אותו עם הקדושה של על השם, בין מחיצות מבדילות, רק בייחוד השלים בשם כל ישראל. זאת אומרת, בניגוד מוחלט לשאר העמים ושאר הדתות, שאינם רואים כל קשר בין פיתוח האומה, בין פוליטיקה, בין מדע וכו' וכו', לבין עבודת השם, אנחנו כן רואים קשר גדול מאוד, שעובדים את השם מבחינה לאומית, בפיתוח המערכות החומריות גם כן. וזה נקרא תורה. יש לכם אורות פה? אורות נורמלי יש? לא, זה אני לא אמצא. הנה אורות נורמלי. לא, זה יש לי זיכרון צילומי, אז אני לא אזכור. שנייה. משהו הזה. רק שנייה. יש שתי פסקאות שמדברות על זה. הבנתי, עכשיו נראה מה הכי... הנה. תסתכלו, יש לכם אורות? אורות התחייה קו זין. הנה, ככה קיבלתם גם אורות. יש? מה, אתה באת בלי אורות? איך ידעת שם אורות? באת בלי ספר אורות? זה רק של קאדי. אה, הבנתי. מה זה? זה פירוש של מי? של הרב תלוי. טוב, אז תסתכלו, קו זין. תסתכל לי יחד איתו. ההתגברות הרוחנית העליונה מחזקת את התכנים המעשיים ומגברת את ההתעניינות בעולם ובחיים וכל אשר בם. מה זה התגברות הרוחנית העליונה? כשאדם מתעסק ברוחניות עליונה מאוד, כלומר בלימוד פנימיות התורה, רזי תורה, כלומר קבלה, ככל שאתה יותר מתגבר בתחום הזה, של לימוד פנימיות התורה וחי באופן טבעי בספירה הזו, מחזקת את התכנים המעשיים. יותר יש לך עניין בפיתוח הצדדים המעשיים של החיים. ומגברת את ההתעניינות בעולם ובחיים. אנחנו מכירים סוג של רבנים מוזרים שמתנזרים מכל עולם החומר, ואפילו לפעמים מתפארים בכך שהם לא מבינים כלום בענייני החומר. זה גאווה לא לעניין, כי ריבונו של עולם כן מבין בחומר, ואתה מחיה את כולם, ומלכותו בכל משלה, וכך הוא כן מטפל בחומר. אבל הם כנראה יותר אלוהים מאלוהים עצמו. אז אומר פה, ההתגברות הרוחנית העליונה, שאתה כן מתעסק ברוחניות העליונה ביותר, זה מפתח אותך, מפתח אצלך, התעניינות בעולם ובחיים וכל אשר בם. אז למה יש אנשים כאלו, שדווקא בגלל שלומדים לפעמים קבלה וכו', הופכים להיות רחפנים? יש הרבה כאלו, נכון? לא מבינים כלום, בספרות רוחניות וכו'. אז הוא מסביר למה. רק בזמן החורבן וקרוב לו, מה זה זמן החורבן? שסולקנו מארץ ישראל. ולפני שסולקנו מארץ ישראל, עדיין היינו בארץ ישראל, אבל תחת שלטון רומי. הם כבשו אותנו. כשבחורבן נסע ל...
להעיף אותה מפה ולא יצליח בסוף. אז רק בזמן החורבן וקרוב לו, שהחיל הישראלי נעתק מאדמתו, כל הכוח של עם ישראל סולק מארץ ישראל, והוא צריך להכיר את תעודתו, תעודתו הכוונה יהודו, הוא צריך להכיר את תעודתו רק במעמדו הרוחני המופשט. כלומר, ברגע שסולקנו מארץ ישראל, והתפזרנו בין העמים, אז מה, אנחנו נלך לפתח עכשיו את הכלכלה הצרפתית והגרמנית והאיטלקית או האמריקאית, כי אנחנו יודעים בוודאות למה הם חותכים, לרשע וכסל? לא רוצים להיות שותפים. אז מה עשה עם ישראל? עמד בשולי המציאות ולא התעסק בכלל, לא שם ידיים בכלל בניהול העולם. זה קצת קשה להגיד, דווקא אנחנו יודעים שהמון יהודים תעשו... ברמת הפרט, לא ברמת האומה. ולא ראו בזה שום אידאל. היו יועצים, היו בנקאים. ככה. הרמב״ם למשל הוא היה יועצו של המלך ורופאו של המלך. לא בגלל שהוא ראה בזה עניין גדול לעזור למלך. כדי שיהיה לו אוזן קשבת, אם בו מזימים מזימה נגד היהודים, שהוא יהיה הראשון לדעת ולעצור את הגזרה. והוא מסר את נפשו על זה. הוא צריך לרפא את המלך, ולא רק את המלך. את כל ההרים שלו, גם כל הזונות של המלך. אדם קדוש עליון כמו הרמב״ם, צריך לטפל ביצורים שפלים האלו, ומספר, הוא היה נוסע על גב חמור 3 שעות כדי להגיע לארמונו של המלך, עובד שם במשך 10 שעות, חוזר עוד פעם 3 שעות, וכשמגיע הביתה קרוע וגמור, מחכים לו מול הבית, עניים מרודים יהודים, תור אינסופי של חולים, שידעו שהרמב״ם ירפא אותם בחינם. והוא ריפא אותם. מגיע בשבת, הוא גמור. הוא למד תורה בשכיבה, אין לו כוח לעמוד. למה נכנס על הברוך הזה? שב בישיבה בשקט. להציל את עם ישראל. לא בגלל שראה עניין לנהל את הממלכה הספרדית או המרוקאית. אבל זה רק אנשים כמו הרמב״ם אומרים. אז ממה נפשך? או שאנשים עשו את זה לפרנסתם, או לתאוות בצע, או לתאוות. סתם. אבל אף אחד לא ראה בזה עניין ערכי, מוסרי, דתי, או דבקות בשם, בפיתוח הכלכלה במדינה איפה שהם היו. מינימום שבמינימום. רק להתחיות. שצבא שנקראו לצד אותם. גם, לא מתוך אידאל. ממש לא. ברכות שמברכים את המלכות. כאילו, זה איש אחיו בלעו. לא בזה שרואים אידאל. זה הרבי מיעוטו. הם חיות טרף, אבל לפחות החיות טרף הגדולות מונות מהחיות טרף הקטנות לאכול אחת את השנייה. מעולם לא ראינו שום ערך במלכויות של הגויים. ידענו מה מגמתם, וזה הביקורת החריפה שגרמה לרבי שמעון בסוף לברוח למערה. כי הוא ביקר בצורה חריפה מאוד את תרבות רומי. בסדר? אז זה מה שאומר. רק בזמן החורבן וקרוב לו, שהחיל הישראלי נעתק מאדמתו, הוא צריך להכיר את תעודתו רק במעמדו הרוחני המופשט. וכך טסנו לנו בספירה רוחנית מופשטת, מנותקת מכל אחיזה בארציות. ואז הוא שרשה ביחידים הדרכה לפחישות מחיי שעה בשביל חיי עולם. וגם על זה יצא מחאה שמימית. הוא רומז כמובן לרבי שמעון בר יוחאי, שיוצא מהמערה, ורואה יהודי עוסק בחקלאות, אז הוא גוער בו. מה? עוזבים חיי עולם, עוסקים חיי שעה? תגידי, אתה מטורף? נתן בו עיניו, עשה בו גל של עצמות. הרג אותו. יצא בת קול. להחריב את עולמי יצאתם? מה, בשביל זה למדת תורה? אני, ריבונו של עולם, הייתי מסתכל באורייתא ובורא עולם. אתה מסתכל באורייתא ומחריב עולם? לא הבנת כלום מה זה תורה. לרבי שמעון בר יוחאי אומר לו את זה. תחזור למערתך. ואז הוא חזר שם יצחק חודש, ללמוד את כל התורה כולה, תורת הרזים, מחדש, לפי זווית הראייה הזו שהקדוש ברוך הוא הראה לו עכשיו. שלומדים תורה כדי לבנות את העולם ולא כדי לסתור את העולם. טוב, הם מכירים את הסיפור, בסוף יצאו שוב, ועוד פעם ברור חקלאי,
אז רבי אלעזר ברבי שמעון נתן בו עיניו, עשה בו גל של עצמות, כנראה שעדיין הוא לא יפנים, ורבי שמעון יסתכל ויחיע אותו. ויתרה מכך, אחר כך, כשהגיע אליהו הנביא, הוא אמר לו, על פתח המערה, כל מי שמבקש נפשך כבר מת, אתה יכול לצאת. אז כיוון שנעשה לו נס, הוא אמר, יש משהו שצריך לתקן פה, הוא למד את זה מיעקב אבינו, שכשהוא ניצל, הוא שאל אם יש משהו לתקן, ואז הוא תיקן להם מטבע. אז רבי שמעון קנן, הוא רצה לעשות משהו. אז אמרו לו, יש פה אזור מפופק, לא יודעים אם יש פה גברים או לא, וזה תיחה לכהנים, הם צריכים להקיף וכו'. טוב, על ידי כל מיני שיטות, הוא הצלח לאתר איפה יש גברים, והוא מצא אפשרות לעשות דרך שחוצה את בית הקברות. כלומר, לא רק שהוא הצליח למצוא דרך בחול, אפילו בעולם הטומאה הוא מצא דרך. איך לעבור, בלי להינזק. זאת הסיפור ארוך, כדאי לכם מאוד ללמוד את זה, אם אין היה, זה ממש מרתק, זה מסע מרתק, זה בשבת. טוב, אז בכל אופן, מה אנחנו רואים פה? שרבי שמעון בר יוחאי, הוא ביקר בחריפות רבה את התרבות הרומאית. כי רבי יהודה אמר, כמה יפה אומה זו, הם תקנו שווקים ובנו קשרים ובתי מלכי צאות, ורבי שמעון בר יוחאי ביקר, קשרים ליטול מהם מס, שווקים להושיב בהם זונות, ובתי מלכי צאות לעדן את בשרים. אז מה הייתה המחלוקת? רבי יהודה ראה את הצד הפרגמטי. נכון שהם רשעים, והמגמה שלהם היא שלילית, אבל תכלס הרווחנו. התפתחות תרבותית. אז רבי שמעון מסביר לו, כשהמגמה היא שלילית, גם אין שום תועלת מעשית ממה שהם עושים. למה? למה עושים קשרים? יש פה עיר, ופה עיר, ויש תהום ביניהם. אז אפשר לעשות מסרח, אפשר לעבור. עושים גשר, זה מחזק את המסחר. אז בסוף, שני הצדדים ייצאו יותר עשירים. אז בשביל זה עושים קשרים. אבל הם הטילו מס. בסוף, במקום להרוויח כסף מזה, הם מפסידים כסף. למה עושים שווקים? כנל. יש מקום שיש הרבה סוחרים, כולם באים, הכסף יתגלגל, זה מחזק את הכלכלה. ואנשים ייצאו עכשיו יותר, במצב יותר טוב מבחינה כלכלית. אבל לא שיגו בהם זונות. ואז אנשים אחר כך צורכים זנות וצורכים זנות, וזה הופך להיות בסוף התמכרות, זה רוקן להם את כל הכיס. אז אתה רואה שגם התועלת המעשית היא לא קיימת. לא רק שאתה שותף לרשע בזה שאתה מחזק אותם, גם אין שום תועלת מעשית. זו הייתה שיטתו של רבי שמעון. ואנחנו רואים שהוא ממשיך בזה אחר כך, כאן כשהוא רואה יהודי פשוט, שעובד אדמה, הוא לא יכול לסבול. מה אתה מתעסק בפיתוח אדמה, אפילו בארץ ישראל, שפתח על שלטון רובי. אין לנו פה עצמאות מדינית. אז כל פיתוח, הוא ישרת את המגמות השליליות של רומא. עכשיו, למרות שהוא קיבל גערה מריבונו של עולם, מכיוון שזה יצא מפה קדוש של רבי שמעון בר יוחאי, זה עשה רושם רב על עם ישראל. עד כדי כך, שעם ישראל פיתח כזה סלידה, מעיסוק בענייני החומר. מה, עוזבים חיי עולם, עוסקים חיי שעה? הם לא שמעו את הגערה של ריבונו של עולם, זה מה שהם שמעו. וזה היה כל כך חזק, זה שנשאר בתוך עם ישראל במשך 2000 שנה, הרושם הזה. היחס הזה, האסכולה הזו של התנזרות מכל עיסוק מעשי. תסתכלו, כמו שהוא מסביר. הגערה של הקדוש ברוך הוא, אנחנו יודעים שכן אפשר לעשות בחו"ל. חייב. איפה בחו"ל? זה היה בארץ ישראל. בתחת שלטון, גם שלטון נהרון. יכול, לא, אני מאמין שרבי שמעון בר יוחאי צדק, אבל הקדוש ברוך הוא ידע שהרושם יהיה חזק מדי וצריך לבלום אותו. כי אחר כך, גם כשנחזור לארץ ישראל, אתה רואה עד עצם היום הזה, שיש אנשים, שיש להם קושי נפשי להתעסק בחומר. מיות וקיבלו רושם רבי שמעון בר יוחאי, והיות שהתנהגו בצורה כזו במשך 2000 שנה, פתאום להתעסק בחומר, מה זה? ביטול תרם.
ואז לא יעסקו בבניין העולם, ואז לא תקום מלכות ישראל. ואם לא תקום מלכות ישראל, לא יתוקן על מלכות שדי. תסתכלו, הוא מסביר את זה עכשיו, תסתכלו. עוד פעם. רק בזמן החורבן וקרוב לו, שהחיל הישראלי נעתק מאדמתו, והוא צריך להכיר את תעודתו רק במעמדו הרוחני המופשט, ושלושה ביחידים הדרכה לפרישות מחיי שעה בשביל חיי עולם. וגם על זה יצא מחאה שמימית. עד כדי כך שאנחנו מוצאים את אותו כיוון חשיבה, מאות שנים אחר כך, בספר חובת הלבבות, הוא כותב את הדבר הבא. ככל שיוסיף העולם בניין, יוסיף השכל חורבן. אל תתעסק בעניינו של עולם. זה יבוא על חשבון השכל, על חשבון עבודת השם. מינימום שבמינימום, וככה נהגו כל יראי השם במשך 2000 שנה. למשל, החפץ חיים, זה לא מקולת, זה הוא התפרנס. אגב, אתם רואים שפעם לומדים תורה עבדו ולא חיו מצדקה. הייתה לו מקולת. אבל הוא הסתפק במועט שבמועט. הלך למקולת, מחר 200 גרם של חמאה, קיבל כמה גרושים, מספיק. יש לו אוכל לילדים היום, סוגר את המקולת, הולך ללמוד תורה. המינימום שבמינימום. כי אין שום עניין. מה, אני צריך לפתח את הכלכלה של אירופה? לעזאזל. אני צריך רק אוכל כדי שאני אהיה פנוי לעסוק בתורה. בסדר? טוב. אבל, זה היה נכון לכל העידן הזה של הגלות. אבל כאשר הגיע התור של בניין האומה בארצה, כבר 100 שנה, יותר אפילו, 150 שנה, והצורך המעשי של הסידורים המדיניים והחברתיים נעשה חלק מתוכנית פעלי הכלל, הרי הם גופי תורה. מי שמתעסק בזה עכשיו, עסוק בגופי תורה. ושלא יעשה את זה בלב ולא לב, ובתחושת אשמה, שהוא סוג ב' ושהוא לא יצליח בחיים, וכו' וכו'. אנחנו מכירים כל האנשים עם התסביכי נחיתות האלו. זה גופי תורה. כי התורה, מגמתה, להאיר את העולם. לא רק שאתה בתור יהודי תזכה לעולם הבא, לא בשביל זה ניתנה תורה. התורה ניתנה בסיני כדי להאיר את העולם כולו. והכתובת של התורה זה עם ישראל. והתורה לא ניתנה בארץ ישראל, היא ניתנה דווקא במדבר, במקום הפקר, ללמדנו שהתורה היא אוניברסלית. זה לא תורת הלאום הישראלי. זה חוקי בורא שמיים וארץ. היא לטובת האנושות כולה. לפיתוח האנושות כולה. ואיך זה יפתח את האנושות כולה. על ידי שתקום אומה מיוחדת, שנקראת האומה הישראלית, בארצה, בריבונותה, במלכותה ובמקדשה, ושמה יהיה צדק ויושר ואהבה וחיבה, חיים מצוינים. אז כל מות העולם יגידו, גם אנחנו רוצים. כולם רוצים אושר. יש נוסחה, נוסחת שמצליחה, אז גם אנחנו רוצים. אז יוצא אם כן, וזה שאתה בונה היום את מדינת ישראל, ומחזק את כל מערכות הלאומיות, ואחר כך מחזק את מערכות החברתיות, בצדק וביושר וכו' וכו'. וקודם כל, במעצמה כלכלית, צבאית וכו', כי חוכמת המסכן בזויה. כלומר, אף אחד לא התייחס לעם כושל. מתי הם מתחילים בכלל להרים מבט? שרואים שיש הצלחה. ובין הגויים, הצלחה זה קודם כל הצלחה כלכלית, צבאית, טכנולוגית. אז בזה שאתה עושה את זה, אתה גורם לאומות העולם להתעניין בישראל. ואז מדינת ישראל הופכת להיות פלטפורמה ריאלית להפצת דבר השם בעולם. לכן כל מי שעוסק היום בפיתוחה של מדינת ישראל, עסוק בגופי תורה. זה הגוף של התורה. יש נשמת הדורה איתה. זה קומץ קטן צריך לעסוק בזה. קומץ קטן, אליטי, שיש לו נטייה מולדת לזה, והוא מצליח בזה. הוא צריך להיות קדוש, עליון, טהור. והוא מרים את כל עם ישראל לרף המוסרי הזה, והוא עוסק בתורה יום ולילה. קומץ קטן. וכל האומה והגית הבון יום ולילה, שעה אחת ביום, שעה אחת בלילה. ושאר דברים, ענק בהם מנהג דרך ארץ.
כרבי ישמעאל. זה הפרופיל הנורמלי של האומה הישראלית. אני יודע שיש אחרים שחושבים אחרת, בניגוד לדברי הגמרא, בחלום המתוק שלהם זה לראות 8 מיליון יהודים עם כובעים וחליפות לומדים גמרא כל היום. גם מזה לא אין לנו לא חקלאות ולא טכנולוגיה ולא רפואה ולא צבא ולא כלום, וכולנו נמות. אתה יודע? כמו שבגוף שלך, אתה לא רק חתיכת מוח, מה יעשה מוח ללא חמצן? אתה צריך ריאות. ומה יעשה מוח ללא כבד? צריך דם. ואם יהיו לו כליות לסנן את הדם מהפסולת, הוא גם ימות. אז כדי שהמוח יכול לשבת בשקט במגדל השן למעלה ולחשוב מחשבות אציליות, שיגיד תודה למי שמספק לו מזון. עכשיו, מי יותר חשוב? תגיד, תראה, כולם פיירים, עובדים בשביל המוח. או אפשר לסתכל אחרת. כשכולם הולכים לשאול, המוח ממשיך לעבוד. הוא נותן את הפקודות, והוא מפעיל את כל הגוף. אם המוח לרגע אחד מפשיר לתפקד, אז גם הריאות לא יתפקדו. וגם הכבד לא יתפקד, וגם הכליות לא יתפקד. שום דבר לא יתפקד, גם הלב לא יתפקד. אז מי בשביל מי בעצם? האם כל האיברים בשביל המוח, או המוח בשביל כל האיברים? אז מי בשביל מי? מי אתה חשוב? תמיד השם רוצה לדעת. מי אתה חשוב? שניהם הם לשירות הופעת הנפש. כנן באומה. יש כאנשים שהם מבחינת תא של גזע המוח, יש אנשים שהם תא של הריאה, תא של האוזן, תא של העיניים, וכולם עסוקים בלגלות את השכינה בעולם. ואין מי שיוכל להגיד, אני יותר טוב מהשני. גמרא מפורשת ברכות. אני מלאכתי בעיר, חברי מלאכתו בשדה. כלומר, אני צווארון לבן, כולל ליק, יושב לו מטר. הוא סתם פלח, קיבוצניק. שמה אני מרבה והוא ממעיט? לא. הוא מדבד שיכוון ליבו לשמיים. תלוי בתואר המטרה שלך. כלומר, יכול להיות שאדם הוא חקלאי, והוא עוסק בבטטות כל היום. אבל למה הוא עושה את זה? כי הוא רוצה לחזק את הכלכלה הישראלית, את הענף החקלאי של מדינת ישראל. כדי שעם ישראל יצליח וימלא את יהודו וכו'. יש אדם אחר, הוא ראש ישיבה. למה הוא עושה את זה? כי זה מסב לו הרבה כבוד, מעמד חשוב, אני לא חלילה ויש לכל ראש ישיבה כזה, חלילה וחס. אבל נגיד שיש אחד כזה. וגם כי הוא מפחד להתמודד עם החיים, לצאת, הוא יודע ללמוד, זה, יש לו מקום מסודר, משהו ילד קטן. יש צלחת, יש מיטה, יש רוב, מקום מסודר. מה, אתה צריך לעבוד, אתה צריך לפרס, להחזיק בית וכו', נשאר בישיבה. כלומר, זה מה שהניע אותו להגיע לדרג הזה, וזה מה שממשיך להניע אותו. מי יותר האהוב למקום? החקלאי. הוא מבד שכוון ליבו לשמיים. מי יותר עומד למעלה בפירמידה של הקדושה? החקלאי. כי הוא מכוון ליבו לשמיים. הוא עושה את זה בשביל יוקרה, בשביל כבוד, בשביל כל מה שאתה רוצה, בשביל נוחות. כלומר, אין חשיבות ערכית לעצם הפעילות. כי הכל נדרש. תלוי מה הכוונה. אתה יודע? ולכן חשוב, מי שעוסק היום בבניין התשתיות החומריות של מדינת ישראל, שידע שהוא עסוק בגופי תורה. עכשיו, כמובן, לא צריך להגזים בזה, כי צריך תלמידי חכמים גדולים. כי ללא תלמידי חכמים גדולים, האומה תקרוס. היא תהיה שקועה כל הזמן בחומריות, אז מי ירומם אותה? ולכן, אדם שמסוגל להיות תמיד חכם, שזורס בשירות נפש התנועה, הקרבה עצומה וכו', אבל הוא מסוגל, והוא מבין, הוא יודע להסביר וכו' וכו'. ומטעמי נוחות, הוא בוחר להיות מהנדס מחשבים. למה? גם אני ארוויח, אתה מתרחם, בקושי אני אביא לחם לאשתי. פה אני ארוויח 30,000 שקל לחודש, אני מתחיל. עזוב אותי, חפשו פרייר אחר. למה זה הוא פושר. הוא רשע גם, לא רק פושר. כי הוא מסוגל. כמו, אני לא רוצה להיות את המוח. מעדיף להיות שם פה בקיבה, קרוב לצלחת, יש אוכל טעים.
את המוח, וזה רק חושב מחשבות הציניות, וזה. וגם עובד כל היום, כולם הולכים לשאול, הוא ממשיך לעבוד, מה נפחייך? אתה יודע מה זה כשאתה רב? אין יום, אין לילה, משגעים לך את השכל, טלפונים, יום ולילה, שלום בית, חינוך, פסיקות, עניינים, הדרכות, פוליטיות, וזה כל הזמן, אין לך שנייה אחת של חופש. עזוב, אני רוצה לעבוד 8 שעות, ולכת הביתה להסתלבט. אז אתה פושע. אז כל אדם צריך לדעת מה האומה צריכה. ומה האומה צריכה עכשיו דחוף מאוד? תלמידי חכמים. כי מהנדסים יש הרבה, ברוך השם, רופאים יש הרבה, כל תחומי יש הרבה. תלמידי חכמים, אידיאליסטים, נורמליים, עם דרך ארץ, בנימוס, ציונים, שמבינים שהתחייה הלאומית בישראל היא הגאולה, נער יספרם, תחפש אותם. ולו להם, המדינה לא יהיה לה כיוון. היא תקרוס לתוך עצמה. אז מצד אחד, אתה לא צריך להרגיש אם תסביך נחיתות אם אתה עוסק בבניין החול. מצד שני, אם אתה מסוגל לעסוק ברוח ואתה לא עושה את זה מטעמי נוחות, אתה פושע. וכל אחד צריך לדעת באופן אמיתי וכן, מה יכול לעשות לפי הצרכים של האומה. כמו למשל בצבא אומרים, עכשיו אנחנו צריכים טייסים. בסדר, אבל יש לי פחד דבעים, לא מתאים לי טייס. אני בקושי על קורקינט יכול לעמוד. אז נכון שהאומה צריכה, אבל אני לא מסוגל. אבל אני מסוגל, אבל אני לא הולך. אני אשקמיסט. אתה רשע. כי האומה צריכה, אבל אתה מסוגל, אתה רשע. האומה צריכה עכשיו לוחמים ביחידות מובחרות וכו'. עזוב אותי, אני אלך לרבנות, משגיח כשרות, ראש קטן, יושב בקריה כל היום, חוזר כל היום הביתה, אתה רשע? אתה מסוגל? אם אתה נכה, מה אני יכול לעשות? הנוסח רחמנא פטרי, אבל אתה לא נכה. גופנית, נפשית, פסיכולוגית, אתה אדם בריא, ו... ויכול לעשות להעביר דברים בהצלחה רבה, והאומה צריכה את זה. אז אתה חייב להתנדב. אתה יודע? אז הבנתם את העיקרון. זה מה שמסביר פה. הרי הם גופי תורה. ולכן כל מה שהתחרבו הגורמים המעשיים והתבססו, יותר יפעל הרוח המלא קדושה וחיי אמת על העולם ועל החיים. אתה צריך לחשוב שזה בניגוד. אז רבה, זה בסיס איתן שעליו הקדושה העליונה יכולה לחול. ואור ישראל העיר פני תבל בכליל יפעתו. עכשיו, אני אראות לכם עוד פסקה, עוד יותר. תסתכלו בעמוד, אין לכם אותו הזה. אז אראות התחייה ממבב. כן. נגמר את זה ונחזור לפסקה שלנו. תסתכלו מה כתוב שם. כשם שנשמת האדם היא יותר עליונה ויותר פנימית מהמלאכים. זאת אומרת, מי יותר גדול, מלאך או אדם? אתם אומרים. כן, אתה קדוש כמו מלאך? לא. יש אפשרות. כן, יש לך פוטנציאל להיות יותר גדול ממלאך. כלומר, סטטיסטית, עד עצם היום הזה, כמעט ואין. חוץ ממש רבינו אברהם, יצחק ויעקב וכמה כאלו. 99% לא למדנו במבחן. אבל תיאורטית, הפוטנציאלית, אנחנו יותר עניינים. ולכן התורה היא ניתנה לאדם, לא למלאכים. זה מה שהמלאכים אמרו מה, ממה הוא בא בן אדם הזה לקחת את התורה? ארזק בכיסא הכבוד ותן להם תשובה. התורה בשביל להוות אתגר לכל הקשיים של העולם הזה, וזה אתה הולך וגדל. אז זה בקיצור מושג ידוע לכולם. כשם שנשמת האדם היא יותר עליונה ויותר פנימית מהמלאכים, ודווקא מפני גדולתה ירדה לתחתית המדרגה. כלומר, אדם גדול, נותנים לו משימה גדולה. אדם קטן, משימה קטנה, נכון? מה יותר מסובך, למשל, בוא נקרא דוגמה פשוטה. להיות ישר ונחמד ומתוק בישיבת הרב בוצ'קו, או בעסקים.
פה מה תגנוב? העיפרון של החבר שלך? את הגמרה שלו? למה שתגנוב בכלל? יש לך אוכל בחינם, חימום בחינם, שיעורים בחינם, ואתה לא עושה כלום, עוסק ברוחניות, תובל בעונג של יראת שמיים וקדושה. למה שתהיה רשע פה? אתה בעסקים, חצי מילה, סתם, אני לא אשקר, אני ארגל את הפינות קצת. $10,000, אמרתי. אז הרבה יותר קשה. אז זה אומר שנדרשת הרבה יותר עוצמה רוחנית כדי לשמור על תום בעולם העסקים מאשר בישיבה. ברור. אז נדרשת נשמה הרבה יותר עליונה כדי לחיות בגוף ולהיות קדוש מאשר לחיות בתור מלאך ולהישאר קדוש. קדוש. למה שהיא חטאה? אין לו יצחת דריות, אין לו אבא ואמא לכבד, אין לו כלום. זה קל להיות מלאך. לכן, במלאך שמים עוצמה רוחנית נמוכה. באדם, עוצמה רוחנית חזקה מאוד, כי יש לו אתגרים קשים מאוד. אתה יודע? זה מה שמסביר פה. ודווקא מפני גדולתה, ירדה עד לתחתית המדרגה, לעולם החומר. ומשם תעלה בחוש גדול, אם הצליחה באתגר, הרי שהיא מצאה את הפוטנציאל שלה. ותכשיר את העולם כולו עימה לעלייה עליונה מקורית. עכשיו, זה מושג ידוע. עכשיו, עוד פעם, אתם רואים איך אב מסביר, מבחינת דוגמה, משהו ידוע, הוא משליך על משהו אחר חדש. כן, הקודש שבחול. כלומר, הוא רוצה להגיד פה, הקודש שבחומר. איפה יש יותר קודש? ברוח או בחומר? קודם נגיד בחומר, ברוח. בחומר. ברוח. כן, הקודש שבחול, שירד עד לידי החולין הגמורים, הוא יותר נשגב וקדוש מהקודש שבקודש. כלומר, הקודש שברוח, זה מה שרוצה לומר. אלא שהוא מסתתר הרבה, הוא כל כך חטוף. ולכלוך לפעמים, שאתה כבר לא רואה את הקדושה שבו. יש למשל, יש מאמר של הרב שנקרא ציון וירושלים. ושמה הוא מסביר, המינוחים האלו ציון וירושלים, ירושלים זה מציין את המקדש, וציון את העיר. הוא מביא מלא מקורות לזה. ובכך, למעשה, יש לגיטימיות לציונות, שעוסקת בתקופת הרב, רק במניין החומר. יש מקור, זה נקרא ציון, נקודת ציון הפנימית. מקובל גדול, פונה לרב קוק, שולח לו איגרת, אמר לו, זה מוזר מה שאתה כותב. אני דווקא למדתי בפנימיות התורה, שנקודת ציון הפנימית היא הרבה יותר עליונה מירושלים. אז איך אתה אומר, שירושלים זה המקדש, וציון זה רק העיר? בדיוק להפר, ציון זה עליון. הוא עונה לו, היא הנותנת. דווקא בגלל שציון היא נקודה בעלת עוצמה אדירה של קדושה. לכן תפקידה לנהל את העיר. ירושלים, שיש לה נקודה יותר נמוכה של קדושה, נתנו לה מלאכה קלה. תן לה לי את המקדש. שם ממש, שם קורבנות, לווים שרים, נחמד, בעיר, יש מסחר, יש תחרות וכו' וכו'. אותו עיקרון, הבנתם? משיך. ואין קץ ותכלית לתיקוני העולם שיבואו מכל הטוב הבא לעולם בדרך חול. שיגלה ויראה הודו והדרו לעת המאושרה. שלא יהיה אור, יקרות וכיפון. כלומר, אתה בעידן הגאולה. כלומר, היום. ולעת ערב יהיה אור. לפני אורו של משיח, שיגלה במהרה בימינו, יתעורר כוח הקודש שבחול. וידרוש את ביטויו. במשך 2000 שנה, החול הוא שם הצידה. עם ישראל הוא התעסק בזה, התעסק רק ברוח. והנה, ב100 השנים האחרונות, עם ישראל מתעסק בעיקר בחומר. 99%. חוץ מכמה מוזרים שלומדים תורה כל היום,
כולם עוסקים במניין החומר. במרץ אדיר, ותראו, תוך 70 שנה איזה פלאים אדירים. ארץ חרבה, ארץ מוות, הפכה להיות גן עדן. וזה ידוע, התעורר כוח הקודש שבחול, שיעורר בראשית התעוררותו את החול, וזה מה שיגרום כל כך עניין ומשיכה לבניין החול, בתוך כלל ישראל. עכשיו תראו, מביא מקום בזוהר, והכל ידברו בלישנה דאיניש, ולא בלישנה דקודשא בריך. שם השם לא שגור על פיהם, בכלל. ביטחון, כלכלה, אין ריבונו של עולם. הציונות לא מדברת על ריבונו של עולם. וכל העובדי, הפועלים של הציונות, כלומר כל האומה, לא בשם השם. חוסן לאומי, כלכלה, צבאיות וכו' וכו', שם השם, מנדחר שמי, לא מוכן. אז יש כאלו שזה מעצבן. תפסיקו להגיד כוחי ועוצם ידי. תגידו בעזרת השם, השם עושה את הכל. זה בזכות לומדי התורה שאנחנו מנצחים במלחמות. וכו' וכו' וכו'. טוב, הם לא למדו את הזוח. הם לא למדו הרבה דברים, לא רק את הזוח. יסודות הכי אלמנטריים של אמונה הם לא למדו. ידענו שזה יהיה ככה. ידברו בלישנה דאיניש ולא בלישנה דקודשא בריך הוא. ועל זה נאמר, גם לשוני כל היום תהגה צדקתך. זאת אומרת, לשוני החול, הפשוטה, האנושית, לצדקתך. באופן בלתי מודע. לאט לאט אנחנו בונים את הקומה החומרית שעליה יחול הקודש העליון. שלולא אותה קומה אי אפשר שהקודש העליון יופיע בעולם. כי בושו כי חפכו מבקשי רעתי. ואז זה יתקן את העולם כולו. אתם מבינים? אם אנחנו אומה מנותקת במציאות, איך נשפיע על אומות העולם? מה המכנה משותף עם אומות העולם? בזה שאנחנו סטארט-אפ, אומת סטארט-אפ. אז זה מעניין. איך היהודים האלו, שהיו שלדים בשואה, עקפו את כולנו? מה סוד הצלחתם? מתחילים להתעניין. אחר כך רואים שיש להם סרגל ערכים, לפעמים מוגזם מאוד אפילו, שבעיתות מלחמה, במקום לדאוג רק לעצמם, הם דואגים לאויביהם לפני שדואגים לחייליהם. זה חטא. חטא דבילי שאין כמותו, אבל נובע בשאיפה אצילית עליונה מאוד למוסריות. ולאט לאט, ככל שאנחנו נלך ונתבסס, והתורה חוזרת לאכסניתה, והיא משפיעה על כל החברה הישראלית, ועל מדינת ישראל, ועל הפוליטיקה, ככה תעלה קרנה של מדינת ישראל, ואז כל עיני העולם יהיו נשואות אליה. ובזכות הפיתוח הזה של לישנה דאיניש, זה מה שיגרום התעניינות של אומות העולם, ואז ירצו לשמוע מה הערך המוסף שלהם, מה יש להם לומר. אבל אם הם אפר וגל עצמות באושוויץ, מי רוצה לשמוע את התיאוריה שלהם? התיאוריה היא כישלון, תראה למה הביאה אתכם. חוכמת המסכן בזויה. לכן אין קץ ותכלית, זה מה שהוא כותב פה. לתיקונים שיבואו בדרך חול. ככה אנחנו נתקן עולם מנחות שדי. לא בזה שניתן הרצאות, אלא בביאת קיומנו. בהצלחה מזהירה בכל תחומי העשייה של מדינת ישראל, שיבוא בסיס איתן שעליו יכול לחול קודש עליון, שיכול להתפשט על אומות העולם. בסדר? אז זה הנושא שלנו כשאומר פה עליכם, הלאומי. בסדר, בואו נעזור לפסקה שלנו. סוגריים ארוכות. בסדר, העיקר להבין את הרעיון. כי פה, כזה קצר, איפה היינו? כן, אנחנו בפסקה השלישית, כן, בשם כל ישראל, ראינו עכשיו, מתוך ההבטה בשופרת קודש זאת, אתם רואים פה זה? מתוך ההבטה בשופרת קודש זאת, אנחנו יודעים להסתכל עכשיו בצורה כזו של ייחוד החומר ורוח, הנותנת לנו מהיום, הניתנת לנו מהיום שניתנה בו תורה, על האופק הרחב של כלל האומה בארץ ישראל ובגולה, ולא רק על האדם הפרטי שמותר לו לאכול עוגת גבינה בשבועות. הננו באים לצפיית מרחקים
לקדש את הלחם הכללי, ולא לדחות אותו, כמו דתיים סטנדרטיים שנוטים לדחות את החומר. חושבים שהחומר מהווה חציצה בפני קרבה אל השם. אנא נביט בעיני חול על כל מה שמחזק את הכוח הכללי, את כל מה שמאגד אותו, את כל מה שנותן לו כוח ועוצמה לעמוד נגד כל הגלים הסוערים לבלע אותו. נלמוד ונלמד. שברוכה היא לנו כל יד המושיטה עזרה ותקומה לישראל בכל מקום ובכל מצב. ולא נבדוק לו בציציות. האם הוא מניח תפילין לרבנותם, האם הוא אוכל כשר, האם הוא שומר שבת. זה לטפל בו אישית, אבל בינתיים הוא תורם לחיזוק החוסן הלאומי, ברוך יהיה. כל מפעל המחיה גם את הלחם של האומה השבורה והדבויה שדם שוטט מכל עבריה, זה היה מציאותנו בגלות, פוגרומים וכו', ועכשיו ברוך השם מגיעים לביטחון, המפורקים ועצמותיה המפוצחות. נקדימנה אנחנו את ברכת השלום לכל דורש טוב לישראל. נקדשנה את הלחם, כלומר יהיה לנו יחד של קדושה כלפי בניין החומר באומה עכשיו. את הלחם שבאמת לשם הוא. אז נטעום כל הימים מהטעם הגדול של שתי הלחם, קורבן החג הקדוש הזה, שניתנו בתורה, חמץ תאפנה. בדרך כלל, הקורבנות זה מצות, ופה זה חמץ, מעניין. מה זה לא קורבן חמץ עם מצות? מה? בדרך כלל זה עם מצות, הקורבנות. ופה זה יוצא דופן עם חמץ. חמץ, ניפוח. זה רומז יותר להתפשטות החומר. מצא זה מינימום. כמו כתוב, כי ביה השם צור עולמים. אז יה, יודקה. יוד עולם הבא, ה' עולם הזה. ביה השם צור עולמים, ולא רק עולם. עולם הזה, עולם הבא. עולם הרוח, עולם החומר. יוד זה קטן, זה לא תופס מקום. אז זה רומז לרוחניות. ה' זה רחב, זה מתפשט. זה רומז לחומר. ביה, השם, צור עולמי. אז כמה הכנל פה, המצה והחמץ. חמץ זה מנופח, זה רומז לחומר. מצה זה המינימום, זה רומז לרוח. ומכת השם, לשם לכהן. כנען השם ונתנן לכהן. זאת אומרת, אתה מביא אוכל לכהן, תכלס הוא אוכל. וזה טעים, זה יושב לו בקיבה. עבודת השם. יכול להיות. ואני אומר, שמה, צבח תורה, אני מביא את עבודת השם. הוא אוכל. כן, אבל הכהן הוא כולו עוד דבק בשם, אז כשאתה מצטעים לחזק את הצדים החומריים של הכהן, אתה שותף לעבודת השם שלו. בסדר? כנען קונה שמיים וארץ, ונתנן לממלכת כהנים וגוי קדוש. זאת אומרת, מה הדימוי פה? כמו שאדם פרטי בתוך האומה הישראלית, מביא קורבן לכהן, ובזה זה מתכפר, כי בזה הוא שותף לעלייתו של הכהן, שעוסק ברוחניות, זה מושך איתו את כל האומה הישראלית, אז בזה הוא נאחז בעילוי הרוחני. כנ"ל עם ישראל, שהוא ממלכת כהנים וגוי קדוש, שאנחנו מחזקים את הצדדים החומריים של האומה, והרי האומה הזו היא ממלכת כהנים וגוי קדוש, זה מרומם את כל העולם כולו אל הקדושה. להתאים על ידם לכל יצורי תבל את הטעם הנפלא, טעמו של הגן אשר נטע השם בעדן מקדם אשר נתנה את האדם לעודה ולשומרה. ועל ידי ההשפעה הקדושה זאת, הנובעת ממקור מים חיים, כלומר התורה, מבארה של תורה, נדע אנחנו וידעו כל המושפעים על ידינו, כי לשם הארץ ומלואה, ולא רק השמיים, כפי שטוענים הנוצרים. לשם הארץ, כי לשם הארץ ומלואה תבל ויושבי בה, וכי גם עליכם באמת לשם הוא. ואל תרגיש שאתה מנותק לריבונו של עולם כשאתה עוסק בלחם, אתה עסוק גם בגילוי השם בלחם, בחומר. ואז יקוים חזון הנבואה, כי ניחם השם ציון, ניחם כל חובותיה, וישם מדברה כעדן. זאת אומרת, כל עוד שאנחנו מלא רטט, שעוסקים בחומר, אז החומר לא ייבנה. אז איך תיבנה ארץ ישראל? אם כולנו עם מעצורים נפשיים,
כל פעם שסוגרים את הדף גמרא כדי ללכת, להתעסק בחקלאות, יש לנו רגשי אשמה. וככה אפשר לבנות. כדי להצליח בדבר הזה, להתמסר, יום ולילה, ובחשק אדיר, ולא בתחושת אשמה. ולכן, כל כך חשוב ללמד את הדבר הזה. זה מה שהוא אומר. כשאנחנו נבין את זה, אז יתקיים, כי ניחם השם ציון, ניחם כל חורבותיה. אחרת נמשיך להישאר בחורבה, ולא נבנה את הארץ. וישם מדבר כעדן, אחרת נמשיך להישאר במדבר. וערבתה, כגן השם, ססון בשמחה עם הצבא, תודה וכל זמרה, במהרה בימינו, אמן. טוב, שומרים, חג שבועות, שמח. עד תוכלו הרבה.